שלום. השיעור הכללי היום יהיה שיעור שבעיקרון הוא מאוד פשוט. אני מקווה שכולם יצאו מהשיעור הזה באמירה, הרב לא חידש כלום. שהרי אינני הולך לחדש שום דבר. בשיעור הזה לא איזה הופעה חדשה, לא איזשהו תובנה חדשה. המטרה היא בעיקר לעשות סדר. ולעשות מפה שכולנו נוכל ללמוד כמו שצריך. ולהבהיר דברים ולסדר דברים שהם פחות מסודרים בעזרת שני דברים, שני כלים שאנחנו לומדים כבר משיעור א' בישיבה. האחד הוא מה שאני קורא ארבע בבות, כן? כלומר, קצת מהם השאלות שיש על המשנה, או מהם הנושאים, לא השאלות שיש על המשנה, אלא מהם השאלות שאנחנו שואלים כדי ללמוד את המשנה. זה לא שאלות על המשנה, זה שאלות עלינו. איך אנחנו הולכים ללמוד את המשנה? והשני, כפי שראיתם בכותרת לשיעור, הוא איך לומדים דין דרבנן. כלומר, בהנחה שהמשנה היא דין דרבנן, עוד נדבר גם על זה בהמשך, איך לומדים דין דרבנן, וכידוע, לכל מי שלמד כמו שצריך, בעיקר את הר"ן, יש פה שני דיני דרבנן בסוגיה שלנו, אחד שמופיע במשנה ואחד שמופיע בגמרא. ועל שני דיני הדרבנן האלה אנחנו נפעיל את מערכת הלימוד שלנו. אז נתחיל קודם כל מה שאני מכנה בארבע באבות על המשפט אור ל-14 בודקים את החמץ. כזכור, תמיד קודם כל יש הקדמה לארבע באבות. ההקדמה לארבע באבות היא מה אתה צריך לדעת, איזה דברים לפני שאתה לומד את המשנה, אתה צריך לדעת שיש, שקיימים. אז זה, בזה עוסקת הישיבה בשבוע האחרון, ביסוד הגדול שיש דין שנקרא בל ייראה ובל יימצא. זה דין נגטיבי, כלומר לאו. ויש דין אקטיבי, שהוא תשביטו. היחס בין תשביטו לבין בל ייראה ובל יימצא, אנחנו עוד לא למדנו אותו. הוא בהחלט לא פשוט, הוא בהחלט, בהחלט, בהחלט לא פשוט. למה, איך אני, מהו היחס בין שניהם? אנחנו היום ניגע רק בשיטת הר"ן בעניין, אבל זה דבר שאתה צריך לדעת, שהוא נקרא בל ייראה ובל יימצא. ועל רקע העובדה הזאת, אנחנו מגיעים למשנה שלנו ושואלים כרגיל את ארבעת הבבות. הבבה הראשונה היא הבבה המילולית. כלומר, כשהמשנה כותבת אור, זה כבר הסוגיה של הגמרא עוסקת, למה היא מתכוונת? אור ל-14, והשאלות הן א', מתי זה אור ל-14, וב', למה הנוסח המיוחד הזה אור ל-14? בזה אני לא צריך להגיד שום דבר, כי בזה עוסקת סוגיית הגמרא. קודם כל מבחינה מילולית, שתיים, בודקים, זה למה הכוונה בודקים? כלומר, ראשית אני רוצה להסביר שכדי להבין את כל מה שאנחנו לומדים בשבועות הקרובים, צריך להשתחרר מבדיקת החמץ בבית. צריך, כי בדיקת החמץ בבית, אנחנו היום, היא שינתה את אופייה. רוב בדיקות החמץ ברוב הבתים נעשות על ידי שזה יותר דומה למסדר המפקד. כלומר, אחרי שאנחנו נקים כבר מט"ו בשבט, אז עושים בליל בדיקת חמץ איזה מין מסדר, האם עשינו את הכל, האם זה וכדומה, והם קצת שינו את אופיים. באמת, מורי ורבי, הרב ליכטנשטיין, זכר צדיק לברכה, היה נוהג חדר אחד לא לנקות לפני פסח, ובליל בדיקת חמץ, קודם כל לברך, ולהתחיל לנקות את החדר הזה. בעצם בודקים את החמץ, אני אומר, זה, הכוונה היא מנקים לפסח, כן? אור ל-14 מנקים לפסח את החמץ. זה קודם כל, שהנקודה הזאת תהיה ברורה. כלומר, זה לא בדיקת חמץ שהיא סופית, אלא שהיא בעצם תהליך הניקוי, תהליך ההיפטרות מהחמץ שנמצא בבית. ואז כמובן נשאלת השאלות, שאתה אומר בודקים, באיזה רמה של בדיקה נצרכת, האם אתה צריך לבדוק גם פירורים שהם פחות מכזית, כלומר לאיזה הישג אתה רוצה להגיע. וכל מיני דברים אחרים שיעלו בהמשך לגבי כיכר בשמי קורה, כיכר בתהום ועוד כהנה וכהנה. כלומר, למה הכוונה בדיקה? מהי הרמה שבה ההלכה דורשת שאנחנו נגיע בבדיקה הזאת? וכמובן את חמץ, הכוונה היא איזה חמץ צריך להיפטר ממנו, אולי חלק כבר אמרתי מקודם, חמץ נוקשה וכדומה, עוד סוגים שונים של חמץ, מהם אותו חמץ שצריך להיפטר ממנו באור ל-14, אלה הם כמובן השאלות המילוליות על כל דבר ודבר. הבבה השנייה זה מה כתוב במשפט כמשפט מול האלטרנטיבות שיכולות להיות.
שצריך לזכור שלמשפט הזה, אור ל-14 בודקים את החמץ יכולות להיות אין ספור אלטרנטיבות, או לפחות 5 בולטות. האחת היא שבכלל לא יהיה כתוב. אין שום מצווה לבדוק חמץ, כתוב בתורה, בא להיראה ובא להימצא, אז אתה צריך שלא ייראה ולא יימצא, אין תאריך, אין זמן, אין זה. צריך לקבוע מתי פסח מתחיל, ופסח מתחיל מהרגע שנאמר עליו, בא להיראה, בא להימצא, נניח שעה שישית, או, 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 או אחרי חצות היום, לא משנה כרגע זה, אז כלומר שהמשנה הזאת זו אלטרנטיבה אחת, שהאלטרנטיבה הזאת, המשנה הזאת בכלל לא תהיה קיימת. אפשרות קיצונית לצד השני, שהמשנה תגיד 30 יום קודם החג אסור שיהיה חמץ בבית. כן? כלומר, כי פה המשנה בעצם פוסקת שמליל הסדר אסור שיהיה מליל בדיקת חמץ, צריך שלא יהיה חמץ בבית, צריך שכל החמץ ינוקה, יפונה וכדומה. היא הייתה יכולה להגיד את זה יומיים קודם, 5 ימים קודם, 10 ימים קודם. ובין זה לבין זה יש כל מיני אפשרויות אחרות. למשל, שהיה כתוב, אור ל-14 מבערים את החמץ. לא מספיק לבדוק את החמץ, אלא גם צריך לבער את החמץ כבר מליל י' ד' וכדומה. כלומר, היו כל מיני אלטרנטיבות. והמשנה הזאת, צריך להדגיש, איננה בודקת, פוסקת איזושהי עמדה קיצונית. כן? כלומר, היא מצד אחד לא אומרת, אין מצוות בדיקת חמץ בכלל, אין מצוות ניקוי חמץ, פשוט אתה צריך לדאוג שלא ייראה ולא יימצא, כן? כמו כל דבר אחר. כמו למשל, אין בדיקת, חובת בדיקת עבודה זרה. אתה צריך שלא יהיה לך עבודה זרה בבית, נקודה. ואין משנה שאומרת אור למשהו או בצורה מסוימת או בדיקה מסוימת או כל דבר אחר. כן, אתה צריך שלא יהיה חמץ, שלא יהיה עבודה זרה בבית. אז זו אפשרות קיצונית. אחת, שבכלל לא, המשנה הזאת לא תהיה קיימת, אפשרות אלטרנטיבית, היא שהמשנה הזאת כמובן תחמיר הרבה יותר, גם מבחינת התאריך, גם מבחינת הרמה שלאן אני רוצה להגיע. האם אני רוצה להגיע לבודקין או למבערין, שזה שתי רמות שונות של החמץ. וכלומר, למשפט הזה יש אלטרנטיבות שונות, ועכשיו אני מבין על רקע אלטרנטיבות את מה שכתוב בו. כפי שאנחנו תמיד לומדים, הבא והשלישית היא מרכז הלימוד, למה? כן, כלומר, והלמה כמובן מתפצל, למה בכלל יש בדיקת, מצוות בדיקת חמץ, למה דווקא אור ל-14, למה י' ד', למה לא הלכתי קיצוני לצד הזה, למה לא הלכתי לקיצוני לצד הזה, שבזה יעמוד מרכז השיעור. אני מניח שלפחות למבוגרים יותר, אני לא מחדש כאן שום דבר, שבנושא הזה יש פער גדול בין הבבלי לבין הירושלמי. בירושלמי משמע שזה ממש דאורייתא, שזה הרחבת בא לראה ובא למצא לליל י' ד', זה נלמד מפסוק וכדומה, ואילו בבבלי מוסכם על כל הראשונים, שזה דין דרבנן, שבו אנחנו הולכים לעסוק בשיעור הזה, אבל גם כשאני אומר דין דרבנן, יש לו המון המון פרטים, כן? כלומר, עם מה ומי ועל מה הוא בא להתגבר ואיזה עניין וכדומה. ואני אחזור על זה עוד מעט. וכמובן הנקודה הרביעית היא, לאן הבבא הרביעית היא, לאן הדברים האלה הולכים, מה הם מלמדים אותנו, איזה עקרונות הם מלמדים אותנו, על חמץ, על בדיקה, על מה היסודות הרוחניים של המשנה הזאת, אני אגיע לזה כמובן בהמשך. אם כן, כפי שאמרנו, הדין הזה, ופה עכשיו מרכז השיעור, הדין הזה של המשנה הוא דין דה רבנן, לפי הפרשנות של הבבלי, או לפי פרשנות הראשונים של הבבלי, כולל רש"י, אני אטען את זה, כן? כלומר, הראשונים, כולל רש"י לפי הסבר כל הראשונים שהסבירו את רש"י. בוא נאמר את זה ככה. ליתר דיוק, סליחה, אני אחדד. לא נכון, יכול להיות שהוא גם דין דאורייתא, אבל מיד תראו, סליחה, אני חוזר בי, סליחה, יכול להיות שלפי רש"י ויכול להיות שגם לפי הר"ן, זה יש במשנה הזאת גם מימד דאורייתא, אני מיד אחזור לזה. אבל באופן כללי, הסברם של רוב הראשונים הוא שזה דין דרבנן, וכאן אני רוצה להזכיר לכולם את היסוד הגדול שכאשר אנחנו לומדים דין דרבנן, באופן, ועל זה השיעור הכללי, באופן מתמיד וקבוע, יש לנו 6 שאלות. 6 שאלות על כל דין דרבנן, כל פעם שאנחנו נתקלים בדרבנן, לפעמים השלישית והרביעית לא רלוונטיות,
כן? אני צריך לשאול אותם, אבל לפעמים התשובה היא מאוד פשוטה, לפעמים היא מאוד מאוד משמעותיות. ואת הדבר הזה הוא כמובן נותן מתודולוגיה קבועה ללימוד דין דרבנן, ואתם תראו שכאשר משתמשים במתודולוגיה הזאת, אז מבינים יותר טוב את דבר השם, את מה שכתוב בגמרא, את כל הדברים. איך לומדים דין דרבנן? השאלה הראשונה, בכל פעם שלומדים דין דרבנן, הוא, הבה נניח שאין דין דרבנן, מה המצב מדאורייתא? מה המצב מדאורייתא? מה אני חייב לעשות מדאורייתא לפני שהחכמים יתערבו? וכאן המקובל, לפי, נעזוב רגע את רש"י, מיד נחזור לרש"י. המקובל על רוב הראשונים, בין אלה שטענו שהם חולקים על רש"י, ובין אלה שהם פירשו את רש"י, מקובל על רוב הראשונים שעל, כדי לקיים את בל ייראה ובל יימצא, יש אפשרות ללכת באחד משלושה נתיבים. ליתר דיוק, לא נכון. כדי שלא לעבור על בל ייראה ובל יימצא, יש אפשרות ללכת באחד משלושה נתיבים. אוקיי? נתיב אחד, שהוא הנתיב שכתוב במשנה, והוא, לדעת כל הראשונים, מתמודד עם חלק מהבעיה מדאורייתא. תכף נראה אם הוא מתמודד עם הכל. מתמודד עם הדאורייתא, זה פשוט שלא יהיה חמץ בבית. זה הכל. בל ייראה ובל יימצא, שלא ייראה ולא יימצא. אני רק רוצה שוב להוציא מטעות, בעיקר את אלה שפעם ראשונה לומדים פסחים. אין איסור לראות חמץ. כשכתוב בל ייראה, אין הכוונה לא לראות חמץ. אין איסור כזה, זה אנחנו נלמד דף עמוד ב'. גם בל ייראה, הכוונה היא שבמובן של הימצאות, כן? ואז צריך לבדוק מה ההבדל אם אני נוקט בלשון ייראה, או אני נוקט בלשון יימצא, אבל אין איסור להסתכל על חמץ. זה רק להוציא מטעות. בכל זאת, לענייננו, האפשרות האחת, הפשוטה ביותר, היא מדאורייתא שלא יהיה חמץ בבית. ואז, איך אני... זה הדרך. האם יכול להיות מצב שבו אני... סליחה, אתם יודעים מה, אני אלך, קודם כל נציג את שלושת הדרכים ואחר כך נבחן אחת לאחת. אפשרות שנייה, שלא מופיעה במשניות עד דף מ"ז, וגם שם היא מופיעה, לא מ"ז, סליחה, עד דף, סליחה, עד דף... המשנה, ממש לקראת סוף פרק שלישי, סליחה, מ"ט, הבה נפתח את המשנה בדף מ"ט, ההולך לשחוט את פסחו ולמול על בנו ולאכול סעודת אירוסין בבית חמיו, ונזכר שיש לו חמץ בתוך ביתו, אם יכול לחזור ולבאר ולחזור למצוותו, יחזור ויבאר, ואם לאו, מבטלו בליבו. אם כן, במשנה בדף מ"ט, אנחנו רואים שיש מסלול נוסף, שמופיע פה כפתרון למצבי חירום, והוא, כאשר אין באפשרותו לבאר את החמץ בפועל מן הבית, למרות שהוא יודע שיש לו חמץ בבית, הרי זה מה שכתוב פה, יש אפשרות להתגבר על ביטול חמץ על ידי ביטול חמץ. עכשיו, מהמשנה משמע שההיתר לעשות את זה הוא רק במצב חירום. אבל מבחינה למדנית, ברגע שיש היתר כזה בזמן חירום, פירושו של דבר שהאפשרות לעשות את זה קיימת גם בבית, גם במצב רגיל. לאמור, האם, הבה נניח שיש לי בבית ארון מלא חלות, שיצאו מן התנור בערב פסח בבוקר, עדיין מדיפות, הן טריות, הן ריחניות, הן הכל. האם אני יכול לבטל את החמץ הזה, למרות שיהיה לי בבית ארון מלא חלות? האם אני יכול לעשות את זה? התשובה? כן. וזה מה שנקרא בלשון הראשונים, ביטול מועיל לחמץ הידוע. האם מותר לי להשתמש בכלי הזה, או אסור לי להשתמש בכלי הזה? אז זה אנחנו נדבר תכף. אבל מדאורייתא, אם אני עשיתי ביטול, אז חמץ, אז יש אפשרות להתגבר על החמץ בדרך הזאת. וזאת דרך אלטרנטיבית שנייה, לא קשורה לראשונה. כי לפי הראשונה אין לי חמץ בבית, לפי השנייה יש לי חמץ בבית, ובכל זאת אני לא עובר על בל ייראה ובל יימצא. אוקיי? יש אפשרות שלישית, שהיא, ולכן תיקנתי את עצמי מקודם,
היא לא קיום של בל ייראה ובל יימצא, אלא היא עקיפתו. יש לי אפשרות לעקוף את כל הדבר הזה, שיהיה לי חמץ בבית, שאני לא אבטל אותו וכו', ובכל זאת אני לא עובר על בל ייראה ובל יימצא. זו הסוגיה שנלמד בדף ה' עמוד ב', וזה על ידי העובדה שיהיה לי חמץ בבית, אבל הוא לא שלי. הוא לא שלי. העברת בעלות. איזה העברות בעלות יכולות להיות? יכולות להיות העברת בעלות של הפקר, יכולה להיות העברת בעלות של הפקדת החמץ אצל גוי שקיבל עליו אחריות, כל זה אנחנו נעסוק בדף ה' עמוד ב', או מה שאנשים עושים היום, מכירת חמץ. ובאופן כללי מדאורייתא, אם אדם יעשה רק מכירת חמץ, לא ינקה בכלל את הבית, לא יבטל בכלל את החמץ, יעשה רק מכירת חמץ, אני רוצה להדגיש עוד פעם, מדאורייתא, לא מדרבנן, מדאורייתא הוא לא עבר על בל ייראה ובל יימצא. אבל בדרך הזאת אנחנו לא נעסוק בשיעור הזה. ולמה לא נעסוק בשיעור הזה? כי היא דומה ל... היא בעצם עקיפה, היא לא קיום של בל ייראה ובל יימצא, היא פשוט עקיפתו, כן? ולמרות שהדרך הזאת אפשרית, היא לא נידונת בראשונים, כי אנחנו עוסקים כרגע במה שהתורה רוצה שיעשה בחמץ. וכל הראשונים כתבו שהתורה רוצה שיעשה בחמץ, או זה או זה, כן. גם ביטול הוא סוג של עקיפה. תכף אני אגיע. אתה תראה ש... חכה עוד 5 דקות. אוקיי. אז זה שלושת... יש לפנינו 3 דרכים שצריך... שניתן להתגבר מדאורייתא. כל אחת משלוש הדרכים האלה מחייבת עבודה. מחייבת עבודה. ובעיקר, כיוון שרציתי בשיעור הכללי הזה להיות הכי מצומצם מבין הראשונים, כלומר, אמרנו שהוא יהיה רק על רש"י, תוספות ורן. לא, עוד לפני כל הפיתוח, הרחב, מחייבת הרבה מאוד עבודה. למה מחייבת עבודה? נבחן כל אחת משלוש הדרכים. הדרך הראשונה מחייבת עבודה, כלומר, שלא יהיה חמץ בבית, מחייבת עבודה, ששאלנו מקודם, מה הרמה שנדרשת ממני שלא יהיה חמץ בבית? מה הרמה? ובעיקר, מה קורה אם עשיתי את מה שניקיתי את החמץ בבית, וכן היה חמץ בבית, וכן נשאר חמץ בבית, בדיעבד, בטעות וכדומה. מה המצב מדאורייתא? וכאן, אני אומר שוב, אנחנו עכשיו בשיעור הכלל זה לומדים רק את הר"ן. לא, יש ראשונים אחרים, אבל כרגע אנחנו לומדים את חידושו הגדול של הר"ן. הר"ן מחדש, או מבאר, שלאור המשנה שלנו, אכן יכול להיות שבסופו של דבר יתברר שהיה חמץ בבית, לא ביטלתי, לא מכרתי, לא הפקרתי, ובכל זאת לא עברתי על בל ייראה ובל יימצא, בכלל, לא בשוגג ולא באונס. עד כדי כך. איך זה יכול להיות? וכאן קובע הר"ן יסוד שמופיע במשנה. האחת, יש כלל מרכזי שנמצא בתורה שנקרא חזקה. אדם רשאי לסמוך על החזקות. חזקה זו לא ודאות. אם הייתה ודאות, אני לא צריך את המילה. חזקה זו חזקה. הדוגמה היפה שאני אוהב תמיד לתת, תסתכלו על עצמכם כולכם עכשיו, אתם לא בודקים כל הזמן האם הציצית שלכם נפסלה. אבל יכול להיות שנפסלה ואתם לובשים בגד עם 4 כנפות עם ציצית שהוא פסול, עוברים, מבטלים עשה. למה אתם לא יושבים כל הזמן ובודקים אם הציצית שלכם פסולה? בשל העובדה שלציצית שלכם יש חזקת כשרות. היא נבדקה, היא הייתה כשרה, יש לה חזקת כשרות. שאלה היא, האם יש מצב שבו היא תאבד את חזקת כשרות שלה? שאלה מעניינת. למשל, אתה עם הציצית שלך עובר עכשיו סדרת שבוע קרב ב... בטירונות, שם יש כל הקוצים וזחילות וכל הדברים וכדומה. האם במצב הזה הציצית מאבדת את חזקת הכשרות שלה? יכול להיות, אני לא נכנס לזה כרגע, מבחינה הלכתית. אבל בגדול, סומכים על החזקות. אשר על כן אומר הר"ן, כל מקום, אני קורא במשנה, כל מקום שאין מכניסים בו חמץ, אין צריך בדיקה, זה דין דאורייתא. זה קודם כל דין דאורייתא.
זאת אומרת, אם יש לי מקומות שהם, אני יודע שחזקתן הוא שאין בהם חמץ, כלומר, למשל, משפחות שבהם לא מכניסים לחדרי השינה אף פעם, לא אוכלים, לא, אין, הבעל לא מביא לאשתו קפה ועוגה על המיטה, אין כזה דבר, וכדומה, משפחות שלא אוכלים בחדרים, כן, ושאין ילדים קטנים, כמובן, שזה, לא חייבים לבדוק חמץ בחדר שינה, או סליחה, לא צריכים לבדוק האם יש חמץ בחדר השינה, ואם יתברר שהיה חמץ בחדר השינה, הם לא עברו על בל ירא ובל ימצא. לא עברו, לא בשוגג ולא באונס, ובטח שלא במזיד. למה? התורה סמכה על החזקות. דוגמה שנייה, אדם קונה אוטו חדש בי"ד בבוקר. האם הוא צריך לבדוק האם יש חמץ באוטו? תשובה? לא. התורה סמכה על החזקות. וכן הלאה. איך יוצרים חזקה, מתי חדר מקבל חזקה, מתי לא, זה נושא בפני עצמו, אני לא רוצה כרגע להיכנס. אולי אני קצת אזכיר את זה בהמשך לאור הנר, כלומר, צריך שלחדר תהיה חזקת כשרות, אבל ברגע שיש לחדר הזה חזקת כשרות, לא חייבים לבדוק. ושוב, הר"ן מדגיש, אף על פי שיכול להיות שיתברר שהיה חמץ בחדר הזה, אף על פי כן, מדאורייתא, אתה עשית את מה שצריך לגבי המקומות שלא בדקת. מה עם המקומות שכן בדקת וחייבים לבדוק חמץ ולא ראית? פספסת את החמץ. לא שמת לב שאני יודע מה, זה בעיקר קורה, אני תמיד אתן את הדוגמה באוטו גם כדי להטמיע, שבעצם רוב הבית שיש בו ילדים, רוב הבעיות של חמץ הם לא בארונות בגדים, והם לא בכל מיני מקומות שאנחנו, באבק שבחלונות, רוב הבעיות של חמץ הם באוטו. אם תבדקו, שם בעיקר בין המשענת גב האחורית לבין הספסל, האחרית שם בפנים, שם אני מוכן להתערב שבכל בית שיש בו ילדים, יש, עכשיו אני הולך לכל אוטו, יש שם חמץ. שם זה המקום. האם אני צריך לבדוק את האוטו החדש הזה, זה? יש לו חזקה שאין בו חמץ, ואני לא צריך לבדוק חמץ. מדאורייתא. אבל, מה קורה אם אני בדקתי את האוטו כמיטב יכולתי, ובכל זאת בפסח, עוד נחזור על זה, ובכל זאת בפסח, פתאום אחד הילדים שולף אוזן המן מפורים, שהייתה באוטו הזה, וכדומה. משמע מהר"ן, אני רוצה לומר, הוא לא כותב את זה במפורש, אבל משמע מהר"ן, שגם אז אני לא עובר על בל ירא ובל ימצא. אפילו לא בשוגג ואפילו לא באונס. למה? זאת שאלה מעניינת, למה? כי הרי פה הייתי חייב בבדיקת חמץ והיה חמץ. אז אני אומר, משמע מהר"ן, זה לא כתוב ברן במפורש, באחרונים מסוימים זה כתוב, באחרונים מסוימים זה לא כתוב. שנאמר, אורי אמר את זה יפה, שלמדנו רן מקודם, לא ניתנה תורה למלאכי שרת. התורה ציוותה עליי לבדוק כמיטב יכולתי, בדקתי כמיטב יכולתי, לא חיפפתי, הלכתי למקום, לניקוי אוטו, שילמתי ניקוי מיוחד, בדקתי בליל בדיקת חמץ עם פנס באוטו, באוטו לא בודקים כמובן עם נר, בודקים עם פנס, לא מצאתי חמץ, עשיתי כמיטב יכולתי, אז אני אפילו לא אנוס, כן? כלומר, לא ניתנה תורה למלאכי שרת, עשיתי ככל אשר ציוויתני, התברר שיש חמץ, מבחינת התורה לא עברתי על בל ירא ובל ימצא. זה המצב, בזה אני פחות בטוח, אני רוצה להדגיש, כי ברן זה לא כתוב, אבל חלק מהאחרונים כן כתבו את הדבר הזה, או כמובן להגיד שעברתי בבל ירא ובל ימצא באונס, לא בשוגג, כי אני כן עשיתי, זה לא בשוגג, אלא באונס, כלומר, זה גבול היכולת שלי, לא יכולתי לעשות יותר, ובכל זאת, זה המסלול הזה מדאורייתא. ואכן, יכול להיות, אומר הר"ן, שלזה רש"י התכוון. רש"י התכוון, אור ל-14 בודקים את החמץ, הוא התכוון לומר, יש מסלול של בדיקת חמץ, שכדי לא לעבור בבל ירא ובל ימצא, אדם שעושה את המסלול הזה אכן לא עובר בבל ירא ובל ימצא, רש"י לא אמר שזה המסלול היחיד כדי לא לעבור בבל ירא ובל ימצא, יכול להיות שרש"י כן אמר שזה המסלול המועדף כדי לא לעבור בבל ירא ובל ימצא, כן, כלומר שלא יהיה חמץ בבית, אבל זה מסלול אחד, והמשנה שלנו אם כן יכולה לדבר גם על דינא דאורייתא. אוקיי? אנחנו עדיין בשלב הזה של דינא דאורייתא.
מסלול שני, כפי שאמרנו, ביטול, לא מופיע במשנה, אלא שם בדף ממתת, והוא, גם בו צריך לעבוד הרבה מאוד, וכאן עומדת השאלה, מאיפה נולד הביטול הזה? השאלה מאיפה נולד הביטול הזה היא שאלה כפולה, א', מה מקורו, אבל בעיקר, לאן הוא שייך, לאיזה תחום הביטול שייך, שוב אני רוצה להדגיש, לאיזה תחום הביטול שייך. אז גם כאן הר"ן עושה שני שלבים. ראשית, הר"ן מוכיח שביטול הוא מדאורייתא. ביטול הוא מדאורייתא. הוא מביא, ביטול בנוי על תשביטו, השבתה היא השבתה שבלב, יש מסלול מן התורה שלמרות שיש לי ארון מלא חלות בבית, כשאני עושה ביטול, אז ארון החלות הזה לא עברתי בבל יראה ובל ימצא. כדי להוציא מטעות, ואני צריך את זה בהמשך, ודאי שאסור לאכול את החמץ הזה. אבל אסור לאכול, אסור בבל יראה ובל ימצא. לכאורה הייתי יכול לעצור את השיעור פה על ביטול. כן? כל שיעור. כתוב בתורה. בכל זאת, הראשונים עסקו הרבה מאוד בניסיון להבין לאן הביטול שייך. לאיזה תחום הביטול שייך. אפשרות אחת, וזה לזה רמזת, שביטול, אחי הרמז, שביטול שייך לתחום העברת הבעלות. ביטול הוא דומה להפקר. הוא מאוד מאוד דומה להפקר, ולכן נוסח הביטול הוא, כל חמירה וחמיה דאיקה ברשותי, דחזיתי ודלא חזיתי דרי דעה, ליבטל ולב הפקר. כן, כלומר זה מספיק לנוסח הביטול. ואז כמובן, זה מה שאחיה העיר מקודם, יכול להיות אם כן, שאם אני הצגתי את זה מקודם, שיש שלושה מסלולים, מסלול בדיקה, מסלול הפקר, סליחה, מסלול ביטול ומסלול העברת בעלות, האמת היא שיש בו רק שניים. ביטול הוא אחד מהענפים של העברת בעלות. למה בכל זאת הר"ן לא מקבל את העמדה שאתה הצגת, וכל הראשונים בעצם זה, הם אומרים, הרי ברור שזה איזשהו, זה דומה להפקר, אבל יש כל כך הרבה דינים שבהם דיני ביטול שונים מדיני הפקר, לכן יהיה נכון להציב את זה בתור דרך בפני עצמה. כן? זה מי שלמד את הר"ן, ראה שהר"ן מקשה כמה קושיות על עצמו. אומר, אם ביטול זה מדין הפקר, אז למה מותר להפקיר למרות שזה ברשותו, ולמה מותר ככה, ולמה מותר ככה, ובכל זאת הר"ן אומר, זה הפקר מיוחד שבנוי על המעמד המיוחד של חמץ שעשתה התורה ברשותו וכדומה, אז לכן זה מסלול אחד. אבל כמובן קשה מאוד לקבל ביטול כהפקר, וזו הסיבה שהרמב"ן בהקדמתו למסכת פסחים, הוא כתב מסה ארוכה על מה זה הביטול הזה, והרמב"ן, מהרמב"ן עולה שהביטול הזה הוא באמת תהליך פנימי נפשי רוחני. תשביטו בלב. זה לא פעולת הפקרה, זה לא פעולת הפרת בעלות. אם אני אגיד את זה בצורה קצת ציורית, ברגע שאני מחליט שארון החלות הזה, הוא לא חלות, הוא לגו. הוא לא חלות, כן? הוא מבחינתי אפרא דארעא, והוא לגו כדי לבנות, זה מספיק כדי לא לעבור על בל יראה ובל ימצא. אני לא מעריך בנושא הזה של ביטול ברמת הדאורייתא, כי על זה יש שיעור כללי בוודאי בפני עצמו, בוודאי שיעורים יומיים. אני כרגע לא רוצה להאריך בזה, אני רק רוצה לומר שזה באמת דרמה גדולה. זו דרמה גדולה שתהליכים סובייקטיביים שאני עובר בלב, הם אלה שפותרים אותי מלעבור על בל יראה ובל ימצא. וזו מחלוקת, כפי שאמרתי, רמב"ן ובעלי התוספות, שהר"ן הולך דווקא עם בעלי התוספות ולא בשיטתו של הרמב"ן. כל זה אנחנו נלמד בפני עצמו. אבל בכל מקרה זה דבר מרתק מאוד להבין את הדין דאורייתא. הדבר האחרון הוא כמובן העברת הבעלות, על זה אנחנו נדבר כשנגיע לדף עמוד ב', אמרתי שאני לא רוצה להיכנס לזה. אז אם אני מסכם, שלב ראשון בלימוד דין דרבנן, כל דין דרבנן, זה לשאול מה המצב מדאורייתא ומהם ההשלכות שלו, של המצב מדאורייתא, כמו שעשינו עכשיו, שאלנו מה המצב מדאורייתא, האם אני יכול לא לעבור על בל יראה ובל ימצא על ידי ביאור החמץ מהבית? התשובה היא כן. אפילו, כפי שאמרנו, יש פה, כמו שקראתי, זה קצת הורדת סטנדרטים. אפילו אם יתברר שהיה חמץ בבית, אם אני עשיתי את מה שצריך, הן במקומות שיש להם חזקה, והן
ברמת הבדיקה הראויה שבדקתי, לא עברתי בל ייראה ובל יימצא, זה המצב מדאורייתא, המצב מדרבנן, סליחה, ממסלול שני הוא ביטול, ומסלול שלישי הוא העברת בעלות, שעליו אנחנו לא הולכים לדבר. אם יש שאלות עד לפה. כן. למשל, התחלה אמרת שבדיקת חמץ המקורית, כאילו הייתה גם כן הניקוי עצמו בעצם. כן. למה... לא קשור לפרמטר, אבל מה הבעיה של הנר דווקא בלילה? אה, סליחה, אז לפי, אם אנחנו הולכים בבבלי, אז תהיה על זה סוגיה. סוגיה תשאל, למה בנר, למה בלילה? אני פשוט לא רוצה להיכנס לזה, אבל הסוגיה תשאל, אני רק אומר בקיצור. הלילה בא בשל העובדה שאני רוצה לקבוע זמן מסוים שכולם יכולים לעמוד בו, והנר הוא איכות הבדיקה. זאת אומרת, כדי להפוך מקום, זה הרי כשהצבתי את השאלות בודקים, אז מיד בהתחלה, מה שאני קורא בבבות, מיד שאלתי באיזה רמת בדיקה. אז רמת הבדיקה הנדרשת היא בדיקה לאור הנר. כן? שזאת רמת בדיקה גבוהה מאוד כדי לומר, עשיתי את מה שאני חייב. אוקיי? עשיתי את מה שאני חייב. אוקיי. שאלה שנייה. בכל דין דרבנן. אין דין דרבנן שהשאלה השנייה לא תישאל, והיא כמעט מובנת מאליה. אם... אני אשאל את זה באנגלית. If it's working, why to interrupt? כן? כלומר, אם זה עובד, למה להתערב? מה הטריד את חכמים במצב הדאורייתא? בואו נחזור על דברים שלמדנו נניח באלול. אם מדאורייתא נוטלים לולב בשבת, מה הטריד את חכמים? שמה? טלטול. אז הנה, יש לי תשובה, מה הטריד את חכמים? כן? וככה בכל דין דרבנן, כן? כלומר, בכל דין דרבנן, אני צריך לשאול את עצמי, למה? שאלה שנייה היא השאלה שפותחת את הסוגיה, בלי זה אי אפשר, למה חכמים התערבו? המקום, אולי אחד הדרמטיים הוא בתחילת גיטין. מי שלמד גיטין פעם, דף ב' עמוד א', המביא גט ממדינת הים צריך לומר שבפני נכתב, בפני נכתב. גם שם, קודם כל הנושא הוא מאוד מסובך להבין מה המצב מדאורייתא. לא מספיק להגיד, לא צריך להגיד בפניי נכתב, בפניי נחתם, אלא צריך לשאול, אוקיי, לא אמרת בפניי נכתב, בפניי נחתם, ולאחר מכן בא הבעל ואמר שזה נכתב שלא לשמה, או שהעדים פסולים, האם זה פוסל את השטר, לא פוסל את השטר, כל הדיון מדאורייתא הוא מאוד מאוד ארוך. אבל בסופו של דבר אתה שואל את עצמך, למה חכמים התעסקו, נכנסו לתמונה. וגם פה אנחנו צריכים, ועכשיו פה זו הנקודה שהיא חייבת הבהרה. חכמים פה... התשובה לשאלה הזאת צריכה להישאל על כל מסלול בפני עצמו. כלומר, אם יש לי מסלול מאוד מאוד טוב שנקרא ביטול, למה חכמים חייבו בדיקה? אמרנו שחלק, רוב הראשונים הסבירו שהמשנה שלנו מדברת על חיוב בדיקה למרות שאדם הלך במסלול הביטול. עכשיו אמרנו שאם אדם מבטל, אזי... הוא פתר את הבעיה מדאורייתא, אז למה חכמים מתערבים? למה הם עושים קשיים? אבל השאלה הזאת גם צריכה להישאל על הגמרא לכיוון ההפוך, שאומנם לא מופיע בדף ב', אבל כל הראשונים דנים בזה בדף ב', והיא, למה הבודק צריך שיבטל? לכן מכאן השיעור הכללי עכשיו מתפצל לשני חלקים. השיעור הכללי מתפצל לשני חלקים, כי למעשה אנחנו עוסקים פה בשתי גזרות דרבנן. גזירת דרבנן אחת שאומרת, כל מי שמבטל צריך לבדוק, איפה היא כתובה? כאן, במשנה. גזירת דרבנן שנייה שאומרת, כל מי שבודק צריך שיבטל, איפה היא כתובה? בגמרא בדף? ואב עמוד ב'. כלומר, אז עכשיו צריך לשים לב לאורך כל הדרך שאנחנו עוסקים פה בשתי גזירות שכל אחת מהן עומדת בפני עצמה. אז... נתחיל קודם כל כמובן בגזרה של המשנה. לפי דעת הראשונים, מעבר לעובדה שהמשנה שלנו יכולה לעסוק גם ברובד הדאורייתא, ואולי לפי רש"י היא עוסקת באפשרות מדאורייתא, אבל לשיטתם, למרות שביטל אדם, הוא חייב לבדוק. המשנה שלנו הטילה עליו חובה שנייה. ואז נשאלת השאלה, למה? ועל כך בגדול ניתנו שתי תשובות. תשובה אחת שבאה ואומרת, חכמים הוטרדו מאוד
מהמושג הזה שנקרא ביטול. לא בגלל שהוא לא תקף, לא בגלל שהוא לא חזק, לא בגלל זה, אלא בגלל היחס הסובייקטיבי של בני אדם כלפי הביטול. אמרנו, בעיקר לאור השיטה, בעצם לאור שתי השיטות, ביטול הוא סוג מסוים של הפקרה. או ביטול הוא סוג מסוים עוד יותר לדעת הרמב"ן של התייחסות סובייקטיבית אחרת לארון החלות הזה שנמצא בבית. כמה באמת בני אדם שעושים ביטול חמץ עד היום, בעומק, הם מבינים מה הם אומרים. הם עושים את מה שהם עושים. ליבם שמה. כאשר מדובר על פעולות, אין בעיה, פעולות זה פעולות. אבל באופן כללי יש יחס מאוד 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 חשדני של חכמים להמון כיוונים. למשל, תסתכלו במשנה ברורה, כמה דינים המשנה ברורה בעצם ביטל בגלל ההנחה שאנחנו לא יודעים כל כך לכוון. שלא חוזרים עוד פעם על ברכה הראשונה ב-18, שעוד פעם לא חוזרים בקריאת שמע גם אם לא התכוון, שכל מיני דברים כאלה. היום אין אנו יודעים לכוון. מה הוא בעצם אומר? אותו דבר שמופיע פה בגזרה הזאת שנמצאת בדברי הר"ן. אנחנו יודעים, כאשר מדובר על עשייה, אני יודע ליטול לולב. אז אין ויכוח. אבל כאשר מדובר על תהליכים, שאין תהליכים מהלב, או אפילו דיבורים, לא לחינם נקבע בהלכה קניין דברים אינו קניין. יש חשדנות בסיסית עמוקה לכך, לתחושות, לדברים שהם לא מכוונים. ולכן, למרות שאם זאת הבעיה הראשונה, או אחת, לא הראשונה, זה אחת הדרכים להעלות את המוטרדות של חכמים מתהליך הביטול. הם ידעו שביטול הוא תקף לגמרי, אין שום בעיה, הוא פותר את כל הבעיה של בא לי ראה ובא לי מצא. אבל הם חששו לכך שהביטול לא נעשה כמו שצריך. זה תשובה אחת לשאלה הזאת. תשובה שנייה לשאלה הזאת, שניתנת בתוספות, שניתנת בר"ן, היא שהביטול אולי פותר בעיה אחת, כן? אבל הוא לא פותר עוד שתי בעיות. הבעיה הראשונה היא, כמה זו התשובה השנייה, אהרון החלות עדיין בבית. פתרתי לחלוטין את בא לי ראה ובא לי מצא. אבל, שמא אני אבוא לאכול, לא פתרתי. ולכן, חכמים אמרו, אנחנו לא מוכנים להסתפק רק בביטול. תשובה שלישית שניתנה לשאלה השנייה הזאת, מה רע לכם עם דינא דאורייתא, אומרת, הביטול, לא, סליחה, זה טעות שלי. אז תשובה שלישית, סליחה. תשובה שלישית שאומרת, תראו, הביטול פותר את הבעיה לחלוטין עד ש... לא, סליחה, טעות שלי, אין תשובה שלישית. אמרתי שתי בעיות. בעיה ראשונה היא חוסר האמון ביכולת של בן אדם לבטל. בעיה שנייה, שהיא לא פותרת את שאלת שמא יבוא לאכול. אוקיי? אלה הם שנייה, השלישית זה לא קשור, סליחה, טעות שלי. אז אם כן, לכן באו חכמים והוטרדו מאוד מהעובדה, זה מה שהטריד אותם. עכשיו הם יכלו לומר, אנחנו מוטרדים, אבל נשאיר את המצב כפי שהמצב, אבל זה השורש של המשנה שלנו. אבל עד שנגיע לשורש של המשנה שלנו, צריך להתגבר עוד על שתי שאלות נוספות. שאלה נוספת אחת, אתם כבר יודעים, כלומר אני לא מחדש לכם שום דבר, שכדי לפתור את הבעיה, חכמים הטילו חובת בדיקה, ותכף נבדוק איך זה פותר את הבעיה, אוקיי? נגיע לזה בהמשך. אבל צריך לדעת, כפי שאמרתי, שעד שנגיע לשאלה איך הפתרון של חכמים פותר את הבעיה שהם הציבו, יש עוד שתי שאלות בדרך. השאלה השלישית נוגעת, פה היא לא קשורה, היא תכף תהיה קשורה בחלק השני של השיעור, והוא מה המסלול שחכמים הלכו בו. השאלה השלישית, כרגע אתם לא תבינו אותה, אתם עוד מעט תבינו אותה בהמשך, היא שאלה שיוצאת מנקודת הנחה כזו. כמעט תמיד, אני כרגע זוכר רק מקום אחד חריג, כמעט תמיד חכמים נכנסו למסלול קיים. אני אתן לכם דוגמה מהתקופה שלנו. נניח שאלת חשמל בשבת.
הפוסקים לא המציאו קטגוריה חדשה שנקראת חשמל. לאן הם ניסו להכניס אותה? לבונה, למבעיר, לעובדין דחול, כן, לכל מיני דברים שכאלה, נכון? כלומר, יש תמיד מגמה, גם בתחום הדאורייתא, אבל אני כרגע מדבר בטח בתחום הדרבנן, להכניס דברים לתוך מסלול שאני כבר מכיר. כן? שהוא כבר קיים. ולכן, תמיד צריך לשאול בדין דרבנן, באיזה מסלול הם השתמשו. החריג היחיד שאני כרגע זוכר, זה הגמרא שאומרת על מעמד שלושתן, שזה הלכתה בלא טעמה. והראשונים כותבים, מה זה בלא טעמה? או, יש לזה טעם ענק למעמד שלושתם. שהכוונה הלכתה בלא טעמה, הכוונה היא הלכתה בלא מסגרת קודמת שקיימת. אבל מי שלא נכנס למעמד שלושתם, אז לא מכיר את זה, אני לא אכנס לזה. אבל בגדול, תמיד כדאי לשאול, ועוד מעט נראה את זה, כאשר אנחנו נעסוק בגזרה השנייה של חכמים. אוקיי? אז זאת שאלה שלישית, לשנן את זה ממש. שאלה שלישית היא, מה המסלול? שאלה רביעית, שעולה, גם פה היא לא קרדינלית, אם כי הגמרא כן עוסקת בה בהקשר אחד, וזו שאלת הסמכות. וכאן אני אזכיר לכם שוב את אלול, הדוגמה שנתתי מקודם. אמרנו שחכמים חששו שמא יטלטלנו דלת אמות ברשות הרבים, ולכן פסקו שלא תוקעים בשופר בשבת ושלא נוטלים לולב בשבת. סליחה, מי התיר לכם לעשות את זה? החשש הזה באמת קיים, אבל מה, בגלל החשש אתם מרשים לעצמכם לבטל דין דאורייתא? של תקיעת שופר? של נטילת לולב? מי נתן את הסמכות לחכמים? עכשיו פה, למה השאלה הזאת לא עולה? שאלת הסמכות? בדיוק, כי כאן זה בנוסף, זה לא מבטל שום דבר. אז כיוון שזה בנוסף, שאלת הסמכות לא עולה, אם כי יש לה היבט אחד של סמכות, שבו תדון הגמרא בדף זין. וזאת השאלה של הברכה. אתם מצווים אותי, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ביעור חמץ, נכון? אבל לא הקדוש ברוך הוא ציווה, ואנחנו מברכים את זה על הבדיקה. לא הקדוש ברוך הוא ציווה אותה. אז איך, מה הסמכות לתקן תקנה כזאת שנקראת וציוונו? הנקודה הזאת ברורה, כן? כלומר, זה דבר שהוא בהחלט משמעותי. אז לכן, שאלת הסמכות עולה פה ככה באיזה עניין שולי, שאלת הברכה, אבל היא בהחלט עולה גם פה. אז זו השאלה הרביעית, אני חוזר עוד פעם, שאלה ראשונה, המצב דאורייתא, שאלה שנייה, למה לשנות אותו, שאלה שלישית, באיזה מסלול אתם רוצים לשנות אותו, שאלה רביעית, באיזה סמכות אתם רוצים לשנות אותו, ועכשיו מגיעה השאלה הגדולה, החמישית, שהיא העיקרית, היא מה החכמים תקנו ואיך זה פותר את הבעיה. אני יכול לומר רק דבר אחד, שבדרך כלל התיקון שחכמים תקנו, א', הוא לא פותר את כל הבעיות. בדרך כלל. מאוד הגיוני, אגב, אין זה. ב', זו השאלה השישית, לאור הכלל של אין בעיה, לכל פתרון יש בעיה, אז תכף אנחנו נראה את ההשלכות של הדבר הזה. כלומר, מה חכמים אם כן תקנו? אמרנו שחכמים הוטרדו מזה שהביטול הוא לא מספיק משמעותי, או חכמים הוטרדו מכך ששמא יבוא לאכול, אשר על כן חכמים תקנו שיבדוק חמץ. האם זה פתר את כל הבעיה? האם זה פתר את כל הבעיה? אז אני יכול להגיד, את הרוב זה פתר. את איזה קטע התקנה הזאת לא פתרה? האם עדיין יש חשש שמא יבוא לאכול? כן, איפה? למשל, מה? חמץ שלא מצא, או חמץ בשמי קורה, או כל מיני דברים כאלה, כן? כלומר, הבעיה לא נפתרה לגמרי. היא לא נפתרה לגמרי, אבל צריך לדעת שהפתרון הוא לא אף פעם, צריך להתרגל לזה שאין פתרונות מוחלטים לבעיות. בכלל. וברוב גזרות הדרבנן לא נמצא פתרון מוחלט. אז אשר על כן, לפי אם נסכם, חכמים תקנו פה תקנה מורכבת של חובה לבדוק למרות שביטלת, של חובה לבדוק לאור הנר למרות שביטלת, של חובה לעשות את זה בתאריך אור לי"ד, לאור זה שביטלת, למרות שביטלת. כלומר, בהחלט תקנו פה תקנה מאוד משמעותית. אני מדגיש, עוד פעם חוזר לשורה הראשונה של השיעור, שאנחנו לומדים כרגע בבלי ולא ירושלמי. עד פה? מה השאלה השישית? עוד לא הגעתי, עכשיו אני מגיע. השאלה השישית היא, כן, אורי, סליחה. מה
נכון. כי לא תמיד, למשל, שחכמים מתקנים להדליק נר חנוכה, אין מסלול. אוקיי, שאלה אחרונה היא, שאלה שישית, היא הריקושטים. כלומר, כל תקנה יוצרת כמובן השלכות. ואלה סוגיות שנלמד בדף ד' עמוד א', למשל, יחסי משכיר וסוחר, כתוצאה מ... איזה השלכות יש לדבר הזה, או איזה השלכות יש לחובת בדיקת חמץ על שאלה שעולה, תפילת ערבית או בדיקת חמץ, כן? כלומר, האם קודם תפילת ערבית, קודם בדיקת חמץ, וכדומה, כלומר, כל ההשלכות שיש מהרגע, זה כמו דומינו, כן? ברגע שאתה משנה משהו אחד, אתה משנה לכל הדברים. האם סיימנו את לימודנו? תשובה, לא. למה לא סיימנו את לימודנו? כי עכשיו אנחנו צריכים להתחיל את כל הדרך מההתחלה עם התקנה ההפוכה. מה הייתה התקנה ההפוכה? עד עכשיו הסברנו למה על אף שביטל צריך לבדוק. אבל צריך לזכור שבגמרא בדף ו עמוד ב' יש תקנה הפוכה והיא אף על פי שבדק, והסברנו לאור הרן בשאלה הראשונה שלמרות שישאר קצת חמץ, חס וחלילה, בכל זאת לא עבר על בא לי ראה ובא לי מצא ולא זה וכדומה וכדומה, אזי למרות זאת הבודק צריך שיבטל. למה? למה הבודק צריך שיבטל? אז שוב נשאלת, אני חוזר עוד פעם, עכשיו אני צריך לשאול את כל שש השאלות מההתחלה, כן? שאלה ראשונה, כפי שאמרנו, זה אנחנו יודעים, המצב מדאורייתא הוא שבדיקה מספיקה. מה הטריד את חכמים בכך שבדיקה תספיק? תספיק? למה לא להסתפק בבדיקה? למה לדרוש מהבודק לבטל? תשובה? יש דברים שלא תמצא, אז מה? הרי אמרנו שהבעיה היא לא קיימת. מה? לא, שמה תאכל אותם זה לא יפתור, הביטול לא יפתור את הבעיה. בדיוק, רק שנייה, אני בכוונה, אני מנסה שתיפלו בפח, כן, כדי שנצא ממנו, כן? זה לא, השם התוכל לזה לא בעיה, כי הביטול לא פה, זה לא זה, אלא, כמו שאומר אחיה בצדק, הבעיה היא, אם כן, אני אדגים את זה בסיפור, כן? כלומר, אני אמשיך את הסיפור שמצאתי מקודם. אם כן, בדקתי את האוטו כמו שצריך, ולקחתי אותו לניקוי, שילמתי 150 שקל כדי שיעשו ניקוי מיוחד לפסח וכולם... כל הפועלים יוכלו, זאת אומרת, למה, ניקוי מיוחד, למה נקרא שמו ניקוי מיוחד לפסח? כי הם יכולים, הפועלים יוכלו לעשות ליל הסדר כתוצאה מתוך, בקיצור, זה. ואנחנו נוסעים בכביש 6, והילד, אצלי זה כבר הנכד, מכניס את היד מתחת לריפוד של האוטו, ושולף עוגיה. שנשארה ממסיבת חנוכה, בסדר? שנשארה ממשלוח מנות של פורים. אני לא חושב שיש משפחה שזה לא קרה לה. אוקיי, באמת, לא, למי שיש ילדים, זה, לא חושב שיש משפחה שזה לא קרה לה וכדומה. עכשיו בוא נבדוק. לאור מה שאמרנו, בינתיים אין שום בעיה. שהרי אמרנו, אני עשיתי את הבדיקה כמו שצריך, האוטו זה מקום שחזקתו שכן מכניסים חמץ, לפיכך אני חייב לבדוק, בדקתי אותו כמו שצריך, השקעתי מאמץ, כסף וכדומה, עשיתי כמיטב יכולתי, לא מצאתי. אז מה הביטול יפתור? סליחה, זאת אומרת, אין שום בעיה שהביטול צריך לפתור. לא עברתי על בעל ירי ובעל מציע, זה ביטול, לא צריך לפתור שום דבר. אומר הרן, או אומרת הגמרא ליתר דיוק, או מסביר הרן את הגמרא בדף ו עמוד ב', זה נכון, כל מה שאמרת נכון. אבל צריך לזכור שאיפה הילד מוצא את בדרך כלל את העוגיה, מוצא אותה בכביש 6. סתם אני זורק, כן? או מוצא אותה בדרך שנוסעים. ואז, משנייה מציאת העוגיה, מכאן ואילך חל עליי חובה לבאר אותה, נכון? עכשיו, מה בדרך כלל אבא אומר? נגיע לרמזור הבא, נעצור במקום בטוח, נגיע לתחנת רענון ונבאר את החמץ. מרגע מציאת החמץ ועד הביאור, כאן אתה עובר על בעל ירא ובעל ימצא. כאן אתה לא יכול, כן, אמרנו, אנחנו מדברים כרגע על מי שבדק, כן. מאה אחוז, אז אתה אומר, אני אומר, עובר בבעל ירא ובעל ימצא באונס.
אבל אני לא יכול להגיד שאני לא עובר בבעל יראה ובעל ימצא, אוקיי? אוקיי, אז תוריד את כביש 6, ובואו נגיד ככה, נגיע הביתה, נבאר את זה, בסדר? זה כביש שזה רק בשביל הדוגמה, כן? כלומר, יש, כלומר, מי השנייה שיש אפשרות לבאר את זה, אוקיי? אז אם כן, חכמים, אם נסכם, חכמים אמרו כך, עכשיו אנחנו במסלול השני. בדקתי חמץ, לא עברתי על בל יראה ובל ימצא, גם אם יתברר למפריע שיש חמץ בבית. אבל כשיתגלה אותו חמץ באמצע פסח, והוא יהיה קיים, אזי, מכאן ואילך, אתה עובר על בל יראה ובל ימצא. וכיוון שחז"ל הכירו את האופי שלנו, ולא אמרו, לא צפו, שברגע שמצאנו את העוגיה הזאת, אנחנו נטוס לבאר אותה, אלא, הנה, ער שיהיה לנו זמן, נתלבש קודם, לפה, לשם, וכדומה וכדומה. כיוון שחז"ל הכירו את האופי שלנו, הם אמרו, אנחנו צריכים לפתור את בעיית האפשרות הזאת, שהיא קיימת, וכיוון שהיא קיימת מספיק כדי לתקן תקנה. זאת התשובה לשאלה השנייה. כן? כן. אם ביטלת את החמץ ואתה מוצא בצד, לא, אתה צריך לשרוף אותו, אבל עכשיו, אתה לא עובר, אתה צריך לשרוף אותו מסיבה של שנייה, והיא שמה תבוא לאוכלו. אוקיי? זאת שאלה בפני עצמה. היית יכול לשאול שאלה יותר קשה. אם מצאת חמץ באמצע הפסח, ביום טוב, לא ביטלת, למה ההלכה לא מתירה לך לשרוף אותו ביום טוב? אנחנו נעסוק בזה, כן? כי לכאורה ההלכה הייתה צריכה, אם היא מתירה לי לבשל, ומתוך שהותרה לצורך, הותרה נמי שלא לצורך, אז למה היא לא מתירה לי למה ההלכה אומרת כופה עליו כלי ומחכה עד מוצאי יום טוב וכדומה? זאת שאלה מאוד חזקה. תוספות שואל אותו, אבל שאלה מאוד חזקה, אבל על גבי השאלה שאתה שואל, היא יותר פשוטה, אוקיי? בכל מקרה, אז זאת הסיבה, אם כן חכמים, שימו לב, חכמים היו צריכים לעשות א', להעריך שמצב כזה יכול להיות קיים, שתמצא חמץ למרות שבדקת, שהוא דבר סביר, וב', שהחומרה של השארת החמץ היא מספיק גדולה כדי שאתה תשמור את הדברים, כדי לתקן תקנה. אוקיי, שאלה שלישית אמרנו, באיזה מסלול, כן, אורי. למה בזה אין את העניין של החזקות, כאילו, חזקה שלא תמצא את החמץ הזה באמצע כביש 6? אז שאלה טובה, שאלה טובה, למה, הרי אם אתה, אם, יותר מזה, אתה יכול לשאול, אם אתה חושש שמא תמצא חמץ אחרי שבדקת, איך בכלל יש מקום חזקתו שלא הוכנס חמץ? כן, כלומר, אז אתה צריך שלא הוכנס חמץ מששת ימי בראשית. שהרי ברגע שהכנסת חמץ פעם אחת, בדיקה לא יכולה להתגבר עליו, כי אתה חושש שמה יהיה, אז אתה בעצם סותר את עצמך, כן? וכדומה. אבל התשובה היא יותר פשוטה. התשובה היא באמת שאנחנו הולכים פה החכמים אומרים, אני סומך על זאת אומרת, אני סומך על החזקות, ואני לא מטיל עליך לבדוק מקומות שלא פעולות זה, אבל ביטוי, כנראה שחכמים אומרים לעצמם גם, מה בסופו של דבר אני מטיל עליך לעשות? אתה מבין? כלומר, אני כולה מטיל עליך לבטל. אז החשש שמא ימצא, כן, במקום שחזקתו בדוק, לא מספיק כדי לגזור עליך ללכת לבדוק את המקומות האלה עוד פעם. אבל החשש הזה כן מספיק כדי לתבוע ממך לבטל. כן, כנראה שזאת התשובה. אבל זאת שאלה מאוד יפה. כן. אם פעם אחת שמצאתי במקום שחזקתו בדוק, מספיקה כדי לבטל את החזקה. אז הם ישאלו שלמדנו רן, זאת שאלה מצוינת, אבל לא לשיעור הזה. כלומר, זאת שאלה מצוינת, מתי, השאלה הזאת עולה בהרבה הרבה מאוד מצבים. למשל, לאחרונה, מי שלומד אף יומי נתקל בה במסכת מנחות. מתי ספר תורה מאבד את חזקת הכשרות שלו? מצאת טעות אחת בספר תורה. כן, האם... בסדר, אתה מתקן אותה, אבל האם זה אומר שכל ספר תורה עכשיו איבד את, את הכשרות שלו, או לא? אתה מבין? כלומר, זאת שאלה מצוינת. מתי, באיזה רמות של פעמים, זה, אבל זה באמת קצת רחוק מדי לשיעור שלנו, למרות, אני אומר, שאלה מצוינת, אבל היא לא, אני חוזר לנושא של השיעור. אוקיי, אז פה, אז אמרנו, שאלה שלישית אמרנו, שאלת המסלול, ופה כבר אמרתי, שאלת המסלול של ביטול היא דרמטית. באיזה מסלול הלכו בביטול, אם כי השאלה הזאת כבר עולה בדאורייתא,
היא לא, לא שחכמים המציאו ביטול, אלא השאלה היא באיזה מסלול הביטול מדאורייתא הולך. האם הביטול מדאורייתא הולך במסלול של הפקר, או המסלול מדאורייתא הולך במסלול של הגדרה סובייקטיבית, פנימית, לחמץ, אחרת לגמרי. ליבית של תשביטו מהלב. זאת נפקמינה עצומה, כאשר אחת הנפקמינות הגדולות היא, כפי שאמרתם מקודם, נוסח הביטול. הרי אתה יכול לבטל כל חמירה וחמירה דיקה בירשותית, ליבטיל ולהווה הפקר. נכון? אתה יכול לבטל כל חמירה וחמירה דיקה בירשותי, ליבטיל ולהווה כאפרה דארה. זה שני דברים שונים. אם הנוסח הוא ליבטיל ולהווה הפקר, אז המסלול הוא? מה? נכון, אובייקטיבי, נכון, המסלול הוא הפקר, לא צריך להיות גאון גדול. אם המסלול הוא כאפרה דארה, אז המסלול הוא, אני מתייחס לזה כאפרה דארה. עכשיו באמת הספרדים ככה אומרים, נכון? ליבטיל ולהווה כאפרה דארה. האשכנזים העצבנים עושים, אומרים משפט שהוא בעל סתירה פנימית. אנחנו תמיד אומרים ליבטיל ולהווה הפקר כאפרה דארה. סליחה, אפרה דארה הוא לא הפקר. כן, כלומר, תחליט, אתה הולך במסלול של הפקר, אתה הולך במסלול של אפרה דארה. אנחנו תמיד עושים גם את זה וגם את זה, והרבה פעמים יוצא איזה מין סתירה כזאת, כן? סתירה פנימית בין הדברים. אז יש הבדל בין נוסח הביטול, יש גם הבדל בין דיני ביטול. לכן פה שאלת המסלול היא קרדינלית. אלא, שכפי שאמרתי, היא קרדינלית כבר ברמת הדאורייתא. היא לא ברמת, לא שחכמים המציאו את הביטול. חכמים חייבו להשתמש בכלי של ביטול שהוא כבר קיים מדאורייתא, ואני צריך לשאול את עצמי מה המסלול שהתורה עצמה הולכת במסלול הביטול, וזה אמרתי השיעור הכללי הבא שבוודאי יינתן על השאלה מהות ביטול חמץ. שאלה רביעית, שאלת סמכות, האם לחכמים יש סמכות לגזור תקנה שהבודק צריך שיבטל? תשובה? למה לא? זה חכם פשיטא. פשיטא, זה חלק מסמכותם, עשו משמרת למשמרתי, וכדומה, לכן השאלה הזאת לא, פה היא לא רלוונטית. במקרה הקודם הייתה תקנה של ברכה, אבל פה אין תקנה שלו, כן. אוקיי. שאלה חמישית, מה הם תקנו? אז אם כן, הם תקנו, כפי שאמרנו, הבודק צריך שיבטל. כן, הבודק צריך שיבטל, אין לי מה להוסיף על זה, כן? כאן כמובן שהביטול בהחלט פותר את הבעיות שהם חששו ממנו, של בעל יראה ובעל ימצא, שהרי אפילו אם ישהה את העוגיה הזאת שהוא מצא, אפילו אם הוא ישהה אותה, לא יקרה שום דבר הדבר הזה קיים. וכמובן הדבר האחרון הוא, האם יש לזה איזה שהם השלכות הלכתיות לגבי הבודק צריך שיבטל, אני לא כל כך מכיר. האם יש איזה שהן השלכות? אני אגיד, אולי כן, אולי כן. ראינו את זה, מי שלמד איתי משנה ברורה. כדור לכם, יש דין של חמץ שעבר עליו הפסח, אוקיי? חמץ שעבר עליו הפסח הוא דין דה רבנן. וחלק מהפוסקים, וככה משנה ברורה פוסק, שחמץ, גם אם בדקתי וגם אם ביטלתי, עשיתי את כל הדברים, והחמץ עבר עליו הפסח, בכל זאת הוא אסור. אבל יש מן האחרונים, גם משנה ברורה מביא אותם, שאומרים שאם אני הייתי בסדר, בדקתי וביטלתי, אזי החמץ שעבר על הפסח לא אסור. אבל עולה מדבריהם, שאם אני בדקתי ולא ביטלתי, כלומר לא קיימתי דין דרבנן, ובכל זאת נשאר חמץ בבית, אז זה יהיה אסור. כן? אז החמץ הזה יהיה אסור, אז לכן יש לזה גם בהחלט איזושהי השלכה הלכתית. אז זה מה שניצב לפנינו. האם סיימנו את עבודתנו? כלומר, האם עכשיו אנחנו מבינים את השאלות על המשנה? האם אנחנו מבינים, רק הזכרתי שבכלל לא נכנסנו לשיטת הירושלמי, אנחנו לומדים את המשנה הזאת כרגע לאור הבבלי, האם יש לנו עכשיו מהלך של כל שש השאלות בדין דרבנן של המבטל צריך שיבדוק, שהוא כתוב במשנה, והבודק שצריך שיבטל, שהוא כתוב בדף ו' עמוד ב'? אני חושב שהתשובה היא כן. בגדול יש לנו תשובה לכל השאלות. ומה אני יכול ללמוד מהדבר הזה? אז כמובן, יש לנו המון דברים ללמוד. זה בעיקר מהמוטרדות של חז"ל ומהפתרונות השונים, מה היסוד של ביטול, יש פה הרבה מאוד דברים ללמוד.
אלא שהראשונים לא הסתפקו בזה. והראשונים הוטרדו לפחות באחד מן המסלולים, וגם שאלו את עצמם את השאלה הבאה. אם אכן אנחנו גוזרים שמא יבוא לאכול, ובשל העובדה הזאת המשנה מחדשת עבודה קשה, עבודה קשה, תבינו. כל הניקיונות לפסח הם בעצם בנויים על המשנה הזאת, כי היינו יכולים לבטל חמץ. היינו יכולים לבטל. אז מי שרוצה, אז בסך הכל הם קבעו פה עבודה קשה, שמא יבוא לאוכלו, למה הם לא עשו את זה? או איך זה מתיישב עם העובדה שיש הרבה איסורי אכילה. וכיוון שיש הרבה איסורי אכילה, אזי הייתי מצפה שיהיה גזרה שמא יבוא לאכול אורלה. ויש לנו אורלה בבית. שמא יבוא לאכול, אני יודע מה, נבלה. ובכל זאת אנחנו, מותר לנו להבעיר חלב נבלה טמאה בבית. אנחנו משתמשים בזה. שמא יבוא, למה על נזיר, על כוס יין לנזיר, לא כתוב שאסור לנזיר שיהיה לו יין, לא שאסור לו לשתות יין, שאסור שיהיה לו יין בבית. שמא יבוא לשתות. זאת אומרת, תמיד אחרי שאתה לומד משהו, אתה לא יכול רק ללמוד אותו במסגרת המצומצמת של, של הווייתו וקיומו. אלא אתה צריך גם לשאול את עצמך בהיבט היותר רחב, היותר מקיף. מה, איך זה מתיישב עם כל הדברים האחרים? ואיך זה, איך זה יוצא עם, עם העניינים השונים? שיש? עם כל מהלך התורה. וכל הראשונים שואלים את השאלה הזאת. בצורה כזאת, בצורה אחרת, כולם שואלים, לא רשי, אבל אני מתכוון להגיד כל הראשונים שדנים בעניין. ופה אני רוצה ברשותכם לקרוא את שלוש תשובות הר"ן לעניין. אבא, תפתחו בבקשה את הר"ן, כי התשובות האלה מאוד מרתקות מבחינת ההשלכה שלהן. אני מדבר על הר"ן, דף א' עמוד א', ממש הדיבור מתחיל אומה. תפתחו בבקשה, הר"ן, דף א' עמוד א' בריף, דיבור מתחיל אומה, שהוא בעצם סוגר את הדיון. ומה שהצריכו חכמים בדיקה בחמץ יותר מבשאר איסורים ולא סמכו על הביטול, כלומר, אם אני מבטל, פתרתי את בל ייראה ובל יימצא, נכון? אז למה אני לא סומך על הביטול? סליחה, ואז החמץ הוא כמו ברמת כל האיסורים כולם. הוא רק באיסור אכילה, כי בל ייראה ובל יימצא פתרתי. אז למה הם חששו שמא יבוא לאוכלו ולא חששו באיסורים אחרים? אומר הר"ן, כבר כתבתי שעשו כן, כדי לקיים מצוות תשביטו, שחששו לבני אדם שלא יבטלו במחשבתם לגמרי. אז זה דבר אחד. כלומר, תשובה אחת לשאלה היא שההנחה של השאלה לא נכונה. ההנחה של השאלה הייתה, בשאר האיסורים יש איסור אכילה, ועכשיו בחמץ יש רק איסור אכילה, שהרי את בעל ייראה ובעל יימצא פתרתי. אומר הר"ן, חכמים אמרו, ההנחה הזאת לא נכונה לפי התירוץ הזה. כי עדיין יש לי חשש של בעל ייראה ובעל יימצא, שהרי לא ביטלתי את זה כמו שצריך. אוקיי. אבל ממשיך הר"ן, ואם אתה אומר שחששו שלא יבוא לאוכלו כדברי הראשונים ז"ל, כן, כלומר, אם אתה בא ואומר, לא, הסיבה היא לא בגלל חשש שמא הביטול לא מספיק טוב, כפי שהסברנו מקודם, אלא כשיטת תוספות או כשיטה השנייה של הר"ן עצמו, שאני חושש שמא יבוא לאוכלו, אז כאן מציע הר"ן, עכשיו תראו, זו שאלה איך לקרוא אותו, אז בואו, לכן ביקשתי שנקרא אותו בפנים. תשובה ראשונה פשוטה, היינה תמה דחשו בית פי מבשאר איסורים, משום דחמץ לא בדיל אינשי מיני כולי שטה. כן? כלומר, תשובה אחת, לכאורה שעומדת בפני עצמה, לכאורה שעומדת בפני עצמה, יש הבדל, אולי אני אגיד כבר מראש את הקושי שלי. הקושי שהולך להיות הוא, האם יש פה שלושה תירוצים ברן, שני תירוצים ברן, תירוץ אחד ברן וכדומה. אני אסביר למה. בואו נעשה רשימה של כל איסורי אכילה. יין לנזיר, אורלה, נבלה, חלב, מה שאתם רק רוצים, כן? בשר וחלב, כל איסורי אכילה. ואנחנו לכאורה צריכים לבדוק האם תשובת הר"ן מספיקה כדי להגיד למה בחמץ דרשו שזה לא יהיה בבית, ובכל הדברים האחרים לא דרשו שזה לא יהיה בבית.
אתם מבינים? כלומר, זו שאלה. עכשיו, לכאורה, התשובה הראשונה, משום דחמץ לא בדילה אין שמיני כולה שעתה, זו תשובה מצוינת. כי חמץ שייך לאותם תחומים שלאורך כל השנה הם מותרים, ותקופה מסוימת הם אסורים. אבל זה גם קשור לכוס יין לנזיר. שהרי כשהנזיר לא נזיר, זה לא אסור לו. כשהנזיר כן נזיר, זה כן אסור לו. ובכל זאת לא גזרו להעיף את זה מהבית. לא, אורלה היא אסורה תמיד. זה בדילה מיני, זה אין לי בעיה. רק 3 שנים, אחרי זה שנה... אז זה יותר קל להגיד, יותר קל לי לענות את זה. הפירות האלה אסורים תמיד. אתה מבין? הפירות האלה... אוקיי, מזה הראשונים לא התרגשו. אני לא אומר שאתה לא צודק, אבל מזה הראשונים לא התרגשו. אז השאלה היא, האם יש פה, שימו לב, וחמיר איסור עטפי דעית בי כרת. האם, איך לקרוא את זה? האם זה צירוף? אני, בעצם חכמים אמרו כזה דבר. כדי לחייב מישהו להרחיק משהו מהבית, זה צריך לעמוד בשני קריטריונים. קריטריון אחד, שהסיכוי שיבוא לאכול אותו הוא מאוד גבוה, כי לא בדילי אינשי. והקריטריון שני, שהסיכון שהוא יבוא לאכול את זה מאוד גבוה, שהוא קרת. שימו לב שאת זה מדגיש חידושי אנשי שם, תסתכלו בהערה א' פירוש. דאף על גב דבכמה איסורים יש בהם כרת כגון חלב וכיוצא בזה, ולכן צריך גם כן לטעם דגבי חמץ לא בדילי אינשי מיני כולי שעתה. ועכשיו מסיק לפי זה גבי נזיר יהיה גם כן אסור להשות יין בביתו דלא בדילי מיני אינשי כולי שעתה. על זה שעתה, על זה מסיק וחמר איסרה יתפי. כן, כלומר לדעת חידושי אנשי שם, הרן לא קבע, זה לא שני תירוצים מה שקראנו. עד עכשיו קראנו תירוץ אחד למור. מתי חכמים דורשים שמשהו לא יהיה בבית? הם דורשים שמשהו לא יהיה בבית כאשר מצורפים שני קריטריונים. קריטריון אחד הוא הסיכון מאוד גבוה, זה איסור כרת. שתיים, ולכן נניח יין לנזיר הם לא דורשים. שתיים, הסיכוי מאוד גבוה, כלומר לא בדילי אינשי, ולכן בחלב הם לא דורשים, כן? זה תירוץ זה. ואפשר עוד, עכשיו אומר הר"ן תירוץ שאני רק רוצה להפנות את תשומת הלב אליו לעניין הזה, ואז נעשה סיכום של השיעור. ואפשר עוד שמפני טעם זה החמירה התורה בו לעבור עליו ובל ייראה ובל יימצא. תראו, השורה הזאת בר"ן, למרות שהיא נאמרת, איזה תירוץ כזה ואפשר עוד, בעיניי היא מאוד מאוד דרמטית, ואני רוצה להסביר למה. באופן כללי, אחד הדברים שאנחנו מאוד מדגישים בעולם הלמדני, זה שהתורה לא אסרה, איסורי התורה הם המהות בעצמה. התורה לא אסרה מוקצה, או כלי שמלאכתו לאיסור. היא אמרה, לא תעשה כל מלאכה. והטילה את חובת הטלת הגדרות על חכמים. חכמים הם אלה שבונים את הגדרות מסביב. התורה לא אסרה, אני יודע מה, על נזיר להתקרב לכרם. אבל חכמים אמרו שנזיר לא יתקרב לכרם. לך לך סחור סחור אומרים לנזיר אבל שלא יתקרב לכרם וכן הלאה וכן הלאה. ובכלל, גם מבחינה למדנית, אנחנו תמיד אומרים בישיבה, אתה מוצא מקום שכתוב בו שמה, תתרחק וכדומה, אתה יודע שזה דין דרבנן. יש חריג אחד בולט מאוד שאנחנו מאוד מאוד מדגישים בישיבה, גם כעבודה פנימית, גם זה חריג מאוד בולט, שכתוב בתורה מדבר שקר, תרחק. זאת אומרת, זה המקום היחיד שכתוב במפורש בתורה שיש להתרחק מן השקר. זהו כל כך מאדיר את חובת היות האדם איש אמת ודובר אמת ומדבר אמת. ומי שרוצה יכול לראות כמה דוגמאות בגמרא בדף, בשבועות, בדף למד עמוד ב', למד א', עמוד א', שם הדוגמאות למה המשמעות של להתרחק מן השקר. יכול להיות שיש מקום שני, יכול להיות שיש מקום שני, שהתורה מדברת על להתרחק, וזו שיטת הרמב״ם בלא תקרבו לגלות ערווה. לכאורה, לפי הפשט, לא תקרבו, זה אל תקיימו יחסי אישות, כן? ואבימלך לא קרב אליה, כן? לא הכוונה להתקרב, אלא הכוונה היא לקרב אליה, כן? כלומר, לבוא עליה. אבל הרמב״ם לומד שנאמר לא תקרבו לגלות ערווה, כלומר,
איסורי הרחקה מעריות הם דאורייתא. כל שאלת מה שאתם קוראים שמירת נגיעה, שזה בכלל ביטוי שצריך להוציא אותו מהלקסיקון, כאילו שזה זה מין משהו מיוחד, כן? אבל הכל הזה נלמד בעצם מהרמב״ם, הזה שאומר, התורה לא רק אסרה ביאה, אלא אסרה להתקרב לעריות. אבל צריך לדעת שזו שיטת רמב״ם ייחודית, ורוב הראשונים לא מנעו, לא ראו, לא תקרבו כאן בלשון של אל תתקרבו אפילו. והנה לפנינו השורה הזאת ברן אומרת שאולי יש משהו שלישי. שמתם לב? אומר הרן, יכול להיות שהתורה אסרה בא להיראה ובא להימצא לא כדבר בפני עצמו שאסור שיהיה חמץ בבית, אלא מה הוא כותב במילים האחרונות? כמערכת הגנה מדאורייתא שלא יבוא לאכול חמץ. ואז יכול להיות, לאור הרן הזה, שבאמת מתברר שיש לפחות עוד דוגמה אחת, שוב, זה עדיין הן נדירות מאוד, שיש עוד דוגמה אחת בתוך העולם ההלכתי, שבו מן התורה צריך להתרחק. והתורה אסרה את זה על ידי לא ייראה ולא יימצא, לא רק לא יאכל חמץ, אלא לא ייראה ולא יימצא, זו שורה מאוד חשובה ברן, היא כמובן פותחת פתח להרבה מאוד מחשבות, למה וכדומה. הבה נסכם אם כן, הבה נאסוף את מה שלמדנו. השיעור למעשה נגע בארבעה שלבים. שלב ראשון הוא קודם כל קריאת המשנה. מהם השאלות שיש לנו למשנה? הן מילולית, הן משפטית, הן המקור, והן מה הרעיון היסודי של המאבק בחמץ והיסוד המלחמה בחמץ, שכמובן נעסוק בו בהמשך הזמן. אמרנו שכדי ללמוד את התשובות לשאלה הזאת, יש להבחין בין הבבלי לבין הירושלמי. שכן הבבלי באופן בסיסי, לפי רוב הראשונים, רש"י, עוד תכף נזכיר, הולך שהדין הזה הוא דין דרבנן, ולפי הירושלמי נראה שזה דין דאורייתא, שצריך, לא שדין דאורייתא רק לבדוק את החמץ, אלא שהתאריך, אור לי"ד הוא דין דאורייתא, כאילו פסח מתחיל בי"ד, לא ב, לא, או איסור חמץ, או השלכות של איסור חמץ מתחילות בי"ד ולא בט"ו, אנחנו למדנו לפי הבבלי. לגבי הבבלי, אמרנו שבאופן כללי הראשונים עוסקים פה בשני מסלולים. הן במסלול של למה בודק צריך שיבטל, למרות שזה גמרא בדף ו עמוד ב, הן למה המבטל צריך שיבדוק, למרות, לאור המשנה שלנו. אמרנו אם כן, שכיוון שאנחנו נוגעים פה בדין, בשני דינים דרבנן, אנחנו צריכים להפעיל על שני דיני הדרבנן האלה את שש השאלות. אחד, מה המצב מדאורייתא, כלומר, כיצד בדיקה בלבד מועילה, עם כל ההשלכות שלה, ודיברנו על כך, כן מצא, לא מצא, חזקה וכדומה, מה עם ההשלכות של ביטול מדאורייתא, מה עם, שאלה שנייה, מה לא מספיק בבדיקה, מה לא מספיק בביטול, שאלה שלישית, באיזה מסלול הלכו, אז בנושא הבדיקה, אני לא צריך מסלול, אבל בנושא הביטול, בהחלט השאלה באיזה מסלול הלכו, זאת שאלה מאוד משמעותית, שאלה רביעית, באיזה סמכות, דווקא כאן, בשני המקומות, אין שאלות סמכות מאוד מסובכות, כי כאן הם הוסיפו, הם לא כמו שלמדנו לא ליטול לולב בשבת, כאן הם הוסיפו, אז להוסיף יש להם סמכות, רק דיברנו על ההיבט של הברכה. שאלה חמישית, איך, מה הם תקנו ואיך זה פותר את הבעיה? ושאלה שישית, ההשלכות של הדבר הזה. זה היו החלק השני והשלישי של השיעור. החלק האחרון של השיעור מפנה את תשומת הלב, שאחרי שאתה לומד את הדברים האלה בתוך חמץ, אתה צריך לשאול את עצמך, ואיך זה מתיישב עם עמדת חכמים בנזיר, בעורלה, בחלב, באיסורים אחרים, ומה בעצם, למה ומה המשמעות של העובדה שבכל האיסורים האחרים הם לא הלכו כל כך רחוק וחייבו גם את חובת ההיפטרות לגמרי מן הדבר הזה, ולא חששו של שמא יבוא לאכלו, ואילו בחמץ כן, ואמרנו שבגדול הר"ן מציע שני מסלולים מחשבה. מסלול מחשבה אחד הוא שהבעיה שלהם, חמץ לא דומה לשאר האיסורים בשל העובדה שבחמץ הביטול לא מתגבר על הבעיה, ואפשרות שנייה היא שאומנם חמץ, הביטול יתגבר על הבעיה ולחמץ דומה לשאר האיסורים, אבל הסיכוי והסיכון שבו הם הרבה יותר גדולים, גם בגלל ש... הסיכוי יותר גדול כי לא בדילי אינצ'ה, גם הסיכון יותר גדול בגלל שמדובר בכרת, כשמצרפים את שני הדברים האלה, אזי מחמירים יותר בחמץ ודורשים להיפטר לגמרי מכל החמץ בבית, ואפשר
שזה אפילו דין דאורייתא. דין דאורייתא, כלומר, שימו לב, השורה האחרונה של הרמב"ן, של הר"ן, יוצא כזה דבר. שבעצם חכמים למדו מתוך התורה עצמה, שלמרות שלא עובר על בל ייראה ובל יימצא, כיוון שעשה ביטול, התורה מצווה להתמודד באופן מיוחד עם החשש של שמא יבוא לאוכלו, שיש בתוך בל ייראה ובל יימצא. לא, תוספות לא אומר את זה. כן, איפה, או אולי כן, תראי לי. לפחות אני לא מכיר, סליחה, זו הגדרה יותר מדויקת. איזה? אז איפה, אז מה, הוא אומר שבל ייראה ובל יימצא זה שמא יבוא לאוכלו? אתה אומר ככה, חמץ שהחמירה בתורה לעבור בבל ייראה ובל יימצא, החמירו חכמים לבדוק ולבערו. אפילו, זה לא, אפילו איך שביטלו. משום דיל מעט למיכלה, זה עדיין לדעת, לא, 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 אתה צודק, אתה צודק, אבל הר"ן הוסיף, הר"ן הלך עוד טיפה, והר"ן אמר, יכול להיות שהתורה עצמה... גם פה. לא, יש הכוונה, לא? הר"ן יש הכוונה. אולי, אתה יודע מה, אולי, אתה יודע מה. אני לא הצלחתי לקרוא את זה בתוספות. נכון, אבל הר"ן אומר... שהתורה החמירה בו כדי שלא יבוא לאוכלו. זה לא כתוב בתוספות, אתה מבין? אבל יכול להיות שאתה צודק. יכול להיות. יכול להיות שאתה צודק. אז אפשר לקרוא את זה בתוספות. בוא, בוא. זה נכון, ברן זה יותר ככה מפורש של כדי שלא יבוא לאוכלו. אני חושב, אני חוזר עוד פעם למשפט שבא. אני לא חושב שאמרנו חידוש אחד בכל הלימוד הזה, אבל... אני חושב שעכשיו המפה כל כך מסודרת, ולכן זה שיעור כללי, שיינתן איזשהו מבט הבנתי כללית, כל מה שאנחנו הולכים ללמוד, ועכשיו אפשר להמשיך להתקדם לניואנסים יותר דקים של הדברים.